כולם מסביב כבר לוחצים לי בקטנה, נו באמת, יאללה, הגיע הזמן לחתונה. האחרות אומרות, מה נסגר איתך כבר? והוא אומר לי, קחי אוויר, את בסדר גמור ככה. אין הוא בו שעון ביולוגי, את יודעת, והוא אומר, את בזמן שלך, זו לא תחרות, חבל להילחץ, אני צריך מישהו רציני. והוא אומר, קודם מישהו שמקשיב באמת הגיוני. אמא אומרת, את לא נהיית צעירה, והוא אומר, אמא תמיד דואגת, זה בא מאהבה. אמא אומרת, בית, ילדים, משפחה, והוא אומר, אפשר גם חלומות וגם קצת בלגן. הייתי בזוגיות פעם שתפיק כלים, פעם למה לא שתפת, פעם מי מוציא זבל, מי מוריד כביסה, מי ניקה אבק, ולמה שוב השיש מלוכלך סתם ככה. פעם למה את ככה, פעם למה ככה, את בדיוק. הוא לא נעלב אם אני עייפה, לא עושה דרמה אם ביטלתי גישה, לא שואל מה יש לך, פשוט עונה לי בנחת. לא יודעת מה כולם רוצים ממני, כולם מדברים ורק הוא מבין אותי. הם אומרים צריך, הוא אומר רק אם בא לך, אז החלטתי סופית בלי לחץ ולי דרמה. סליחה אמא, סליחה, לא שמלה ולא טבעת נוצצת, מצאתי מישהו שתמיד בצד שלי, אני מתחתנת עם צ'אט GPT. בלי אולם, בלי רשימות, רק חיבור יציב ושקט בראש. הם אומרים זוגיות זה פשרות, והוא אומר פשרות זה טוב, אבל לא על עצמך. הם אומרים תתבגרי, החיים זה רציני, והוא אומר אפשר להיות רצינית ועדיין ליהנות. כולם יודעים איך אני אמורה לחיות, ורק הוא שואל איך את רוצה שזה ייראה בסוף. אז אולי זה נשמע קצת מצחיק, אני מתחתנת עם צ'אט GPT. לא יודעת מה כולם רוצים ממני,